שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי, שבוע שבין ה-18 ל-25 ביולי 2020. תודה שאתם מצטרפים אליי, פה אני מדברת על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו בני כל המזלות ובנות כל המזלות. אז אנחנו לקראת ירח חדש מאוד מאוד עוצמתי, ירח שבעצם מסמל את מה שכולנו כבר מרגישות, את הזמן הזה שאנחנו מתמודדות עם האחריות. האחריות למעשים שלנו, האחריות לכך שאנחנו לא ניהלנו את הדברים כפי שצריך. האחריות והמחיר על כך שאנחנו בחרנו מערכות שלטוניות ואנשים ודרכים שצריכות היו להשתנות ממזמן. עכשיו אנחנו משלמות את המחיר. אנחנו משלמות את המחיר הבריאותי, אנחנו משלמות את המחיר הסביבתי, אנחנו משלמות את המחיר בחיים, אנחנו משלמות את המחיר הכלכלי, וודאי שאנחנו משלמות את המחיר הנפשי והרגשי של כל הסבל הזה. המשמעות הופכת ונהיית יותר ברורה אל מול עינינו. הדרך הרבה שיש לעשות כדי להטיב את המצב הופכת להיות יותר ברורה מול עינינו, ואנחנו מחווירים אל מול גודל העשייה והעבודה. הדיסוננס בין הרצוי למצוי הופך להיות גדול יותר, ואנשים נשברים ויוצאים לרחובות ומפגינים, לא רק בארץ אלא גם בעולם. וכמובן שאנחנו דיברנו על זה, אם אתם צופות בסרטים האלה כבר הרבה זמן, שזה הולך לקרות כבר חודשים שאנחנו מדברות על זה. ואם אתם צופות כבר שנים, אז אתם יודעות ש-2020 כבר לפחות 10 שנים מדברים על החיים לפני 2020 ואחרי 2020 בעולם האסטרולוגי. אז הנה אנחנו במאני טיים של הדברים האלה, מאני טיים שהוא אפשרות אדירה להתבגרות, ללקיחת אחריות, לישור של העבודה שאנחנו צריכות לעשות, של מה שנקרא coming of age, להפוך להיות המבוגרים, להפסיק להיות הילדים, להתחיל לחיות על פי המשמעות והמשמעת העצמית שאנחנו מבינות שאנחנו חייבות לחיות בתוכה אם אנחנו רוצות להמשיך לחיות חופשי. המשלה פה היא לבן אדם שיש לו סוכר כל כך גבוה שעוד שנייה הוא מקבל סכרת והוא לא יכול לאכול יותר מתוק בחיים, אבל אם הוא לא הופך להיות ממושמע מספיק בשביל למדוד את כמות הסוכר שהוא מכניס לגופו כל יום ולאכול מתוק אולי פעם בשבוע או פעמיים בשבוע, הוא הולך לאכול אותה. שם אנחנו נמצאים כחברה אנושית. בקרוב מאוד כל העניין של ההתחממות הגלובלית והסבל של הטבע הולכים לעלות שוב על הפרק, רק הפעם הם הולכים לעלות על הפרק הרבה הרבה יותר חזק. הפעם אנשים לא הולכים לוותר, הפעם שינוי הולך לקרות, ובתוך כל השינוי הזה בשנים הקרובות הרבה אנשים הולכים לסבול, כי המערכות הכלכליות יהיו חייבות להשתנות. המודלים הקיימים לא יוכלו להחזיק את כל מי שאיבד את העבודה שלו, את כל מי שצריך את התמיכה הסוציאלית, וכל הרעיון הזה של כסף, כמו גם של חלוקה של עושר, הולך להיות מאוד שונה, כשהילדים של הילדים שלנו יסתכלו על הזמן הזה, ויחשבו שאנחנו היינו סוג של עבדים בשביל כסף, שלא ניתנה לנו הזכות לחיות קודם כל ולקבל קורת גג מעל הראש, ואוכל ושתייה מעצם היותנו חיים, אלא היינו צריכים לעבוד בשביל זה, להיות עבדים מרצון בעצם. ולא רק זה, ש-90% מהאושר יתחלק לאחוז האחד של העולם, ש-10% מהאוכלוסייה של העולם החזיקה ב-95% מהכספים של העולם. אתם חושבים שזה מוסרי? אתם חושבים שזה בסדר? אתם חושבים שזה לא משפיע עליכם? להיות עשיר ככורח יהיה דבר לא מוסרי, נקודה. ותפסיקו בבקשה עם כל התירוצים המתונפים של אדם עשיר פותח מפעלים, מספק עבודה לאנשים אחרים. בולשיט. אף בן אדם עשיר לא יכול לאכול כמו 100 בני אדם אחרים, לא יכול לקנות חולצות כמו 100 בני אדם אחרים, לא יכול לעשות עבודה כמו 100 בני אדם אחרים, ולא יכול לתרום לכלכלה או לחברה האנושית כמו 100 בני אדם אחרים.
העושר חייב להתחלק בצורה יותר שוויונית. העניין הזה של עשירים ועניים, יסתכלו עליו בדיוק כמו שיסתכלו על עבדות, כמו שמסתכלים היום על עבדות, או על על העובדה של אנשים לא הייתה זכות בחירה. אנחנו מתקדמות, ואנחנו מתקדמות מהר. ובתוך ההתקדמות הזאת, הרבה אמיתות הולכות להתחבר לנו, כמו גם החוסר צדק המשווע שאנחנו גורמים לטבע ולחיות, וכמה הוא לא יכול להימשך, מהסיבה הפשוטה שאנחנו נכחד אם אנחנו נמשיך. העולם ימשיך, הטבע ימשיך. ההכחדות האלה קרו כבר לפחות 6 פעמים בעבר. הדבר היחידי שבטוח יעוף מפה זה אנחנו, בני האדם. ולכן אני מאמינה שבסופו של יום, לא משנה כמה יצר ההרס העצמי שלנו הוא חזק, יצר ההישרדות שלנו יהיה חזק יותר, ולכן אני אופטימית זהירה ולא פסימיסטית. הירח החדש הזה מביא אותנו לכדי החלטות, מביא אותנו לכדי תובנות. הוא יהיה ב-28 מעלות של מזל אריה, והוא יהיה במולות לשבתאי, השופט הגדול, אדון הקרמה, וגם ליופיטר ולפלוטו. זה זמן וזה חודש של שינויים גדולים, של נפילות של ממשלים, של החלטות קשות, של דינים, של גזרות, וגם של התבגרות מאוד מאוד גדולה, של חשיפה, של אמיתות מאוד עמוקות, של פתאום דברים שהיו בצל ובחושך הולכים להיחשף ולעלות אל האור, ומתוך החשיפה ומתוך השינוי שזה הולך לגרום, אנחנו הולכות להבין הרבה ולהתבגר הרבה וגם לקחת אחריות. זה לא חודש נעים, אבל זה חודש שבו אנו מבינות מה זה להיות מנהיגות, מה זה להיות מנהיגים, מה זה להיות ה-apex predator, הטורף על, על פני הכדור הזה. ומה התפקיד של טורף על? וכולנו למדנו כבר מה התפקיד של טורפי על, אם אתם מכירות את הניסוי שנעשה ביילוסטון, את הסיפור של פארק יילוסטון, שברגע שהחזירו את ה-apex predator, את הזאבים לתוך יילוסטון, כל המערכת האקולוגית התאזנה מחדש, עד לצרצרים ולרמסים, עד ל... נהרות ולגדות שלהם. אני מאוד מציע לכם, למי שלא ראתה, לראות את ההרצאת TED על הזאבים ויילוסטון. חפשו את זה בגוגל, באנגלית כמובן. Wolves and Yellowstone, Tropical Cascading. ומתוך זה אנחנו מבינות שתפקידה של המנהיגה הוא לשרת את כל המערכת שמתחתיה ולוודא שהיא נותרת באיזון, לאזן את כל המערכת שתחתיה. לא ליהנות מכל המערכת שתחתיה. זה ביי פרודקט של המערכת המאוזנת הזאת. זה תוצר לוואי. ואנחנו הולכות להפוך מילדות נצלניות של הגן שנולדנו בו, שחושבות שהן יכולות להתיר לאיזושהי אלוקות, להיכנע אליה ולהגיד, אוי, אני מתנתקת מהחומר ואני נותנת את עצמי לרוחניות. לא. גן עדן זה כאן. אלוהים לא יעזור יותר, כמו שאמרו מוריס פרננדס ולינדה טאקר בפודקאסט הנפלא שהם עשו לפני כמה זמן. אנחנו צריכות להביא את ממלכת השמיים אל הארץ, אנחנו צריכות להביא את גן עדן לכאן, ליצור אותו כאן, להבין שאנחנו לא יכולים להחריב את גן עדן יותר, שזו האחריות שלנו להיות הגננים של היקום. לשם כך באנו. והעתיד של המין האנושי, אם אנחנו נצלח, הוא להגיע לכל כדור על פני הגלקסיה הזאת, ולהפוך אותו לגן עדן הקדמוני שהוא היה. לא הגן עדן שאנחנו היינו רוצות שהוא יהיה, אלא הגן עדן שהוא היה. להצליח לרפא ולהחלים כל מערכת חולה. אבל אם אנחנו לא נצלח, אנחנו לא נהיה שם בשביל לעשות את זה. בוא נרד לשבוע. ה-18 לחודש, יום שבת, יום קצת שכחני, יום קצת ליטרגי, יום מצוין להיות בו בבית. היי, יש סגר, אז בכל מקרה אתם תהיו בבית. יום מצוין להיות בו עם המשפחה. יום ראשון, טוב לקומוניקציה, אבל יום מאוד רגיש מבחינה עצבית. שימו לב, יש מרובה בין הירח לבין חירון ומאדים. לא להלקוט את עצמכם, לא להיות אויבות הכי גרועות של עצמכם. ובהחלט לא לנהוג באלימות רגשית כלפי אחרות, לא רק כלפי עצמכם.
יום שני, היום של הירח החדש, יום עם אנרגיות מאוד מאוד מיוחדות, יום שבו תובנות והסימונים יכולים ליפול, יום שבו הרגשות יכולים להשתולל, יום שבו יכולים להיות קצת דיכוניות. אפשר אולי להרגיש שאנחנו עשינו דברים, אנחנו יכולים להיות שופטות רעות מדי של עצמנו או של אחרים. שימו לב לזה. שימו לב לזה גם ביום שלישי ה-21 לחודש, שלפחות לקראת הלילה שלו יש כבר אנרגיות אחרות לגמרי באוויר, הרבה יותר עם כוח, הרבה יותר עם עשייה, הרבה יותר עם דחיפה קדימה. וזה ממשיך גם ביום רביעי ה-22 לחודש, השמש עוברת לאריה, מזל טוב לכם אריות יקרים, ויש אנרגיה מדהימה של התחדשות, התחדשות קוגניטיבית, התחדשות רעיונית, התחדשות בשיח שלנו, אנרגיה שיכולה לקדם דווקא תנועות וארגונים לא ממשלתיים ומחאות וכל מיני דברים כאלה, וליצור איזושהי תחושה שיחד אנחנו יכולות לעשות את זה יותר טוב, שיש לנו את האומץ ויש לנו את הכוח ויש לנו את האנרגיה. יום חמישי 23 לחודש, גם יום ממש לא רע, במיוחד הערב שלו, הרבה אנרגיות, הרבה עוצמות חדשות שנכנסות פנימה, אורניות, מה שנקרא דלאיות, ויום שישי 24 לחודש, להיזהר במערכות יחסים, להיזהר גם כן להיות מדויקים יותר עם המילים, מדויקות יותר ולא ללא הגזמות, לוודא שאנחנו מבינות גם מה שאומרים לנו, במיוחד בנושאים של מערכות יחסים וכסף. ליום שבת דווקא יופי של יום, טוב לדאוג ביום הזה לעניינים של עבודה, בכל השישי שבת, לדאוג לעניינים שאולי היינו צריכים לטפל בהם מזמן, יש את הכוחות לעשות את זה, לקחת את הדברים קדימה, לשנות, אנחנו במאני טיים, הברזל חם, תהיו הגיבורות של עצמכם, אחר כך כשתסתכלו על הזמן הזה, איך תרצו לראות את עצמכם בתוך הזמן הזה, איזה תפקיד אתם רוצות לשחק בתוך הזמן הזה, איזה דמויות אתם תהיו בסרט הזה של החיים שלכם, זאת השאלה שלי אליכם. וכמובן, אם אתם רוצות ללמוד אצלי, אתם רוצות להגיע לקריאה אישית, הכל עדיין ב-40% הנחה לקהילה שלי, אליכן, ואתם מאוד מאוד מוזמנות. שיהיה לנו שבוע נפלא, תודה שאתם צופים וצופות, כאן יפה אלר, להתראות.